מערכת יחסים זה לא משהו שנמשך לעד. אז יכול להיות טוב לשלוש שנים, לארבע שנים, וזהו, שם זה נסגר. אחרי 10 שנים שבן אדם נשוי או יותר, גבר, הרי הוא כמו נר שלאט לאט התחיל, האור שלו יורד. אחרי 15 שנה כבר אין שם האור, אתה סתם סמרטוט של עבודה. אתה בעצם מכונה שמאכילה את הבית. תקן אותי אתה שם שיושב בבית, אתה כה עם אשתך שאתה לא יודע אם אתה אוהב אותה יותר. אכזרי קצת, אה? אולי את. שכמה פעמים אתם עושים סקס ביחד, כאילו בחודש, בוא נלך לשם, אז בטח שבוע. שבוע זה כבר לא מדד, יענו. או שאני מקמת את עצמי לחיות כמו כולם, או שאני פשוט חי איך שבא לי. ונראה לי שאני בוחר לחיות איך שבא לי.